שבס דף חוב בייס. אנחנו מתחילים בשורה האחרונה בסוף העמוד הקודם, עומר רב כהנה. דרש רב נוסנבאום הניומי משמי דרב תנחום. נר של חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה, שזה מקום כזה שהעין כבר לא שולטת בו, אין בזה פרסום מניסה ולכן פסולה. כסוכה וכמבוי, כמו שכתוב מפורש בסוכה, שסוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה פסולה, וגם במבוי. קורה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, ימעט. כיוון שהבאנו כאן אמרה של רב כהנה, שהוא סיפר מה דרש רב נוסנבאום הניומי משמי דרב תנחום, הגמרא מביאה עוד ממרה. ואומר רב כהנה דרש רב נוסנבאום הניומי משמי דרב תנחום, מי דכתיב והבור ריק אין בו מים. ממשמע שנאמר והבור ריק, אז אני כבר מבין שהוא ריק, אני יודע שאין בו מים. אלא מה תלמוד לומר אין בו מים, באים להדגיש רק ממים הוא ריק. מים אין בו, אבל נחשים והקרבים יש בו. אומר רב, נר חנוכה מצווה להניחה בטפח הסמוכה לפתח. בטפח הסמוכה לפתח. אומר רשי, שאם ירחיקנו להלן מן הפתח, אין לו ניכר שבעל הבית יניחו שם. רשי אומר, בחצר או ברשות הרבים. אבל שזה יהיה בטפח הסמוך לפתח. ואיך המנח לי? כאשר הוא מניח את זה בפתח, איפה בפתח? רב אחר ברידרובה אמר מימין. רב שמואל בדיפתי אמר משמאל והלכתה משמאל. למה? כדי שתהי נר חנוכה משמאל ומזוזה מימין. תמיד את המזוזה שמים מימין הנכנס לבית, ואז יש לו מצווה גם מהצד הזה וגם מהצד הזה, וכולם יודעים שכשהוא לובש ציצית, אם כן, מה קורה? הוא מוקף במצוות מכל צדדה. אומר רב יהודה, אומר רב אסי, אסור להרצות, היינו לספור, למנות מעות כנגד נר חנוכה. כי אמריסק המיידי שמואל אמר לי, וכי נר קדושה יש בה? איך אתה מחמיר כזאת חומרה? מה תקיף לרב יוסף? וכי דם קדושה יש בו? דתניה, כתוב בברייתא בחולין, ושפך וכיסה. אדם ששופך, שהוא שוחט חיה, שופך דם חיה, וכיסה. דורש את הברייתא, במה ששפך יחסה, במה שהפכת את הדם ביד, גם כיסוי הדם יהיה על ידי שתיקח אפר ביד, שלא יחסנו ברגל, שלא יהיו מצוות בזויות עליו. אז אומר רב יוסף, מה יש פה קדושה בדם? זה לא מצד קדושה, אלא זה מצד שלא יהיה ביזוי מצווה. או חנם ממה שאמרנו לו לספור מעות כנגד נר חנוכה, זה לא בגלל קדושה, אלא שלא יהיו מצוות בזויות עליו. בואו מיני מרבי ישוע בן לוי, מהו להסתפק מנויי סוכה כל שבעה? האם מותר ליהנות מהקישוטים שבסוכה בכל השבוע של חג סוכות? אמר להו, הרי אמרו אסור להרצות מעות כנגד נר חנוכה. הוא מביא ראיה מחנוכה. אז אמר רבי יוסף, איך הוא מביא ראיה ללחות סוכה מחנוכה? מורד עברו. תעלי תניה בדלות תניה. הוא תולה את הדין של סוכה שהיא לא כתובה. שהיא כתובה מפורש בברייתא, בדין של חנוכה שלא כתובה בברייתא. סוכה תניה. חנוכה לא תניה, זה תניה. סיכה כהלכתה. ועיטרה בקרמים. זה מין יריעות כאלה שעושים אותם ליופי. ובסדינים המצוירים. ותלה באגוזים, אפרסקים, שקדים ורימונים ופרחילי ענבים ואתרות של שיבולים, יינות, שמנים וסלטות. אסור להסתפק מהם, אסור ליהנות מכל הקישוטים האלה עד מוצאי יום טוב האחרון של חג. ואם התנה עליהם, הוא עשה תנאי לפני כניסת בין השמשות של יום טוב הראשון של חג, שהוא לא מקצה את זה לסוכה, אז הכל לפי תנאו וזה מותר. אז הנה ברייתא מפורשת שאומרת לא ליהנות מהנוי של הסוכה. אז אתה תולה את נוי סוכה דתניה בחנוכה דלא תניה.
אלא אמר רב יוסף, אבו הום דקולו המקור, שכל ההלכות האלה, זה ממה הברייתא שאנחנו למדנו מאדם, ששם כתוב בפסוק, ושפך וכיסה, שלא יהיו מצוות בזויות עליו. אם כן, מפה למדנו גם סוכה נתניה, וגם נר חנוכה. אז מעניין, שפה יוצא שהדין של ליהנות מילוי סוכה, זה מצד ביזוי מצווה. תוספות מביאים, שבגמרות משמע, שזה בגלל שזה התקצה היא למצוותה. ותוספות תולים אחד בשני. לא היינו אומרים, השיב רבינו תם, דבן נוי סוכה, או בן עצי סוכה, יתרים על סוכה. לא אסיר אלא משום ביזוי, או משום הועיל והוקצה למצוותו. וכו'. זאת אומרת, זה שתי הטעמים תלויים אחד בשני. איתמר רב אמר, אין מדליקין מנר לנר. אסור בנר חנוכה להדליק מנר לנר, והגמרא תפרש עוד מעט. ושמואל אמר מדליקין. עוד הלכה, רב אמר, אין מתירין ציצית מבגד לבגד. זה כאילו ביזוי לבגד. לא אם יבויה לפי המד אמר שציצית זה חובת הבגד, אלא גם אם ציצית זה חובת הגברה, חובת הבן אדם, זה ביזוי שאתה מוציא ממנו את הציצית. תוספות משווה את זה לזה שלא לא מעבירים את המזוזה מהבית, שהמזוזה זה חובת הדר, ואף על פי שהדר כרגע עוזב את הבית, לא ייקח איתו את המזוזה. ושמואל אמר מתירים מבגד לבגד. רב אמר אין הלכה כרב שמעון בגררה. כפי שהגמרא תביא עוד מעט, שרב שמעון סובר שאדם מותר לו לגרור מיטה, כיסא וספסל, אף על פי שאולי זה יעשה חריץ. כי כיוון שהוא לא מתכוון לחריץ, דבר שאין מתכוון מותר בשבת. ושמואל אמר הלכה כרב שמעון בגררה. זאת אומרת, רב לא פוסק רב שמעון ושמואל כן. למה הבאנו את שלושת הממרות האלה כאן? מה הן קשורות אחת לשנייה? בגלל מה שאמר אביי. אמר אביי, כל מי לדמר, בכל העניינים, מה ראינו? רבו של אביי, שזה היה רבי, אביד כרב. לבר מהן התלת, שבהם דאביד כשמואל היה פוסק כמו שמואל. מדליקין מנר לנר, ומתירין מבגד לבגד, והלכה כרב שמעון בגררה, דתניא. רב שמעון אומר, גורר אדם מיטה כיסא וספסל בלבד שלא יתכוון לעשות חריץ. ינתי ואומר רבונו קמי לרב עדה ברבי ויוסי וקומר, טעם עד הרב משום, למה לא להדליק מנר לנר? משום ביזוי מצווה. אז אמר לו, לא תציתו לי, אל תקשיבו לו לאותו אחד מרבנן. טעם עד הרב משום דקו מכחיש מצווה. מה ההבדל אם אתה אומר ביזוי מצווה? או מכחיש מצווה. מכחיש הכוונה כאילו נראה כאילו הוא לוקח מהנר המקורי, כאילו מכחיש אותו. מהי בעיניו? היא כבעיניו דקו מדליק משרגל לשרגל. מה דאמר משום ביזוי מצווה? משרגל לשרגל מדליק. כשאתה לוקח קיסם ומדליק ממנו, מדליק אותו מהנר ומעביר את האש, אז זה ביזוי מצווה. מה אתה מדליק קיסמים? מנר של מצווה. אבל אם אתה מדליק מנר לנר ישיר, זה לא ביזוי מצווה, כי רואים שאתה עובר למצווה חדשה, למצווה נוספת. אבל אם אתה אומר שאתה מומן דמה משום הכחוש של מצווה, שכשאתה מדליק מנר כאילו אתה לוקח ממנו ומכחיש אותו, משרגה לשרגה נעשו, אפילו מנר לנר ישיר נעשו. מה טיב רב איביה? כתוב בברייתא ככה, סלע של מעשר שני, סלע של כסף, סלע היינו זה מטבע, שהוא כבר קדוש בקדושת מעשר שני, חיללו עליו פירות. והוא רוצה עכשיו לקחת מטבע נוסף של חולין, כדי לחלל עליו מעשר שני, אבל הוא רוצה לבדוק אם המטבע של חולין שוקל במשקל הראוי, אז הוא רוצה לשקול אותו כנגד המטבע של המעשר שני. אין שוקלים כנגדו דינרי זהב, ואפילו אם זה בשביל מגמה, ואפילו לצורך לחללה עליו מעשר שני אחר. למה לא? היא אמרת בשלמה כפליגר אבו שמואל מנר לנר, רק מנר לנר ישיר, אבל בקינזה. על ידי קיסם, אפילו שמואל יודע, אסר שמואל, לא תהבת יופתה פה, לא תהיה קושייה על שמואל. כי מה שכאן עשו, כי כרגע הוא שוקל מטבע של חולין, כנגד מטבע של מייסר שני, זה ביזוי מצווה. אלא היא אמרת בקינסנה משורי, ששמואל
נחלק על רב אפילו בקינסה, זאת אומרת שהוא לא סובר את הדין הזה שזה נחשב ביזוי מצווה. אז הטה וטיובטה, למה לא לשקול סלע לצורך לחלל עליו מייסר שני, כנגד מסלע של מייסר שני? בשלם מסלע שהוא סתם חול ינסו, זה ביזוי מצווה, זה שמואל יודע. אבל לצורך מצווה, לפי שמואל, אין ביזוי מצווה. אמר רבה, גזירה שמו לא יכוון משקלותיו, וכל מפיק לאו לחולים. פה אני פוחד. כשהוא בא להדליק נר מנר, אפילו דרך קיסם, זה בסדר, כי הוא מדליק את זה לצורך להדליק נר חדש של מצווה. אבל כשהוא בא ומתעסק לנו עם מטבע, בשביל מה הוא רוצה לבדוק ולשקול את המטבע? רוצה לבדוק אם המטבע של חולין שוקלת כמו המטבע של מייסר שני, ואז לחלל על החולין מייסר שני. בסדר. אם זה יתאים, אז זה באמת יהיה לצורך מצווה. אבל אם הוא יבדוק ויראה שהמטבע של החולין היא מדי שחוקה, והוא לא רוצה לחלל עליה, או שהיא מדי גדולה, והוא לא ירצה לחלל עליה, ואז היא תישאר חולין. מה נמצא? שהוא שקל מטבע של חולין כנגד מטבע של מייסר שני, שלא לצורך מצווה. לכן פה גזרו. מוסיף רב שישס. כתוב בפסוק, מחוץ לפרוכת העדות יערוך אותו אהרון ובניו. אז הברייתא אומרת, וכי לאורה הוא צריך, וכי הקדוש ברוך הוא צריך את האור של המנורה. ועל כל 40 שנה שהלכו בני ישראל במדבר, לא הלכו אלא לאורו. אלא, עדותי לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. הנרות שיש בתוך המשכן זה עדות שהשכינה בישראל. מה עדות? איזה עדות יש כאן? אמר רובה, או אמר רב, זו נר מערבי, שנותן בה שמן כמידת חוותיה, וממנה היה מדליק. נר מערבי, אז תלוי, לפי הדעות שהמנורה, היא הייתה עומדת מצפון לדרום, אז כל הנרות תמותות כלפי הנר האמצעי, והוא האמצעי כלפי פנים, כלפי מערב, הוא נקרא הנר המערבי. ולפי הדעה שהמנורה הייתה עומדת, שהנר הראשון מתחיל ממזרח, ואחר כך למערב, אז נר מערבי הכוונה לנר השני. הנר השני במנורה, ממנה היה מדליק, ובה היה מסיים. למרות שהוא נותן שמן בכל הנרות, אותו כמות שמן, כל הנרות היו קווים בבוקר, קצת אחרי, הנר המערבי היה נעשה בונס, ולא היה קווה עד בין הארבעים. וסדר הטבע היה ככה, הכהן נכנס, ומדלג על הנר הראשון, מגיע לנר השני. הנר השני, הוא נקרא נר מערבי. הוא נקרא יותר לפני השם, כי הוא הראשון פנימי. ולמה לא השלישי? כדי לא להעביר על המצוות. והוא בא ומוצא ששאר הנרות קבעו. אז הוא מטיב את חמשת הנרות האחרונים בבוקר, ואחר כך הוא הולך ומטיב את שתי הנרות. היינו, מה זה שתי הנרות? את הנר הראשון שהוא מנקה אותו, ואת הנר השני שהוא היה נשאר דלוק. איך הוא מטיב אותו? הוא מרים את הפתילה ומנקה? או שבאמת אותו הוא לא מטיב. מה שאמרנו מטיב שתי נרות, זה רק בזמן שכבר לא נעשה הנס הזה. אז זה שהיה שם נעשה נס, שהנר המערבי לא קווה, זה עדות לבאי עולם, ששכינה שורה בישראל. אז מה כתוב? ממנה היה מדליק. כיוון שהנר הזה נשאר דלוק, אז בין הארבעים, כשהוא בא להדליק את הנרות, הוא היה מדליק ממנה. איך מדליק ממנה? מה עם ההלכה שעכשיו אמרנו, אין מדליקין מנר לנר? ואוכל, כיוון דקבי הנרות, אי אפשר להרים את הגביע של הנר, הם קבועים במנורה. לא סג ידו לא משקיל, הוא לא יכול להרים אותה. והדלוקי. אז איך הוא היה מעביר? דרך קיסם. קשי, קושייה על רב, בין למען דומה משום ביזוי מצווה, ובין למען דומה משום מכחושי מצווה. איך אתה לוקח קיסם ומדליק ממנו את הנרות? תרגום הרב פופה בפתילות ארוכות. כיוון שהפתילות של המנורה היו ארוכות, הוא יכול לקחת פתילה, להדליק אותה מהנר המערבי ולהחזיר אותה למקומה. כך, פתילה ופתילה. טוב, אז זה יהיה תירוץ רק לפי המן דאמר, שמנר לנר מותר, שהטעם היה משום ביזוי מצווה. אבל סוף סוף למן דאמר משום הכחושי מצווה, שגם מנר לנר רב עשר קשיה. קשיה. מה היה והלא?
אומר רבו, אז שאלה מה יביא עלו, על מה הולכת? מותר להדליק מנר לנר או לא? אז למרות שאנחנו למעלה אמרנו שרבי פסק הלכה כשמואל, שמדליקים מנר לנר. הגמרא שואלת, מה יהווה עלו? אמר רבו לברי רבי ישוע חזינה, אי הדלקה עושה מצווה, מדליקין מנר לנר. ואי הנחה עושה מצווה, אין מדליקין מנר לנר. כפי שמיד נראה שהגמרא יש לה ספק. מה עיקר המצווה בנר חנוכה? להדליק אותו במקום? או לקחת נר דלוק ולהניח אותו במקום. אם אתה אומר שהדלקה עושה מצווה, אז מדליקים מנר לנר. זה לא ביזוי מצווה שאתה מדליק מנר לנר, כי גם ההדלקה החדשה זה מצווה. אבל אם הנחה עושה מצווה, אז זה לא ממש מצווה ישירה להדליק את הנר. אז אין מדליקים מנר לנר. דיבה היה להו. הדלקת הנר של חנוכה עושה מצווה, או הנחה עושה מצווה. עוד מעט נראה מה נפקמינה. תושמד אומר רובה, היה תפוס נר חנוכה ועומד, בן אדם מחזיק נר חנוכה ביד, לא עשה ולא כלום. לכאורה, למה לא? הוא מדליק נר? שמע מינה, הנחה עושה מצווה? דוחה הגמרא ואומרת, שם אתה, מה רואה אומר, לצורכו הוא דנקית לה. ככה הרואה חושב. תושמד. דאמר רובה, הדליקה בפנים והוציאה. הדליק את הנר בתוך הבית והוציא את זה החוצה, שם את זה במקום. לא עשה כלום. היא אמרת בשלה מהדלקה עושה מצווה, אז הדלקה במקומו בעינן, הוא הדליק את זה בתוך הבית, זה לא המקום. משום מה, היא לא עשה כלום. אלא היא אמרת, הנחה עושה מצווה, מה היא לא עשה ולא כלום. סוף סוף הוא הניח את זה במקום. אומרת שמה, אומרת הגמרא, גם שמה זה לא נראה טוב. התמנה מהרואה אומר, לצורכו הוא דהדלקה. הוא לא מבין שזה לצורך המצווה של חנוכה. זאת אומרת שמוסכם על כל הצדדים, שהוא לא יכול לעמוד ולהחזיק נר, והוא לא יכול להדליק בפנים ולהניח את זה בחוץ. אז מה הנפקים? הנה, עוד מעט נראה. תושמד אמר רבי ישוע בן לוי, הששית, זה כלי גדול של זכוכית, שהייתה דולקת והולכת כל היום כולו. בשבת, למוצאי שבת, שזה חנוכה, מחבה, הוא מדליקה. תחבא אותה ותדליק אותה לכבוד חנוכה. היא אמרת בשלוי מהדלקה עושה מצווה, שפיר צריך לחבות ולהדליק. אלא היא אמרת הנחה עושה מצווה, היא מחבא ומדליקה? זה לא מספיק. מחבא ומגביעה ומניחה ומדליקה, כדי שגם תהיה הנחה לכבוד חנוכה. כך מבא אליי לומר. תוסות שואלים, אם הנחה עושה מצווה, אז למה בך צריכים לחבות? פשוט תגביעה ותניח. זאת אומרת, כי כיוון שהוא הדליק את זה לצורך שבת, זה לא נראה הדלקה לחנוכה, אף על פי שהוא יגביע ויניח. ועוד ראיה אומרת הגמרא, מדיקו מברכין, אין אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להדליק נר. לא להניח נר של חנוכה, שמע מינה, הדלקה עושה מצווה, שמע מינה. ואשתו דאמרין, אין הדלקה עושה מצווה. מה נפקמינה מזה? הדליקה חרש אותה וקטן לא עשה ולא כלום. אם היינו אומרים הנחה עושה מצווה, כשהנחתי נר והדליק את זה קטן או חרש או שוטה, זה קשה. אבל כיוון שהדלקה עושה מצווה, צריך שידליק את זה ברדת. אישה ודאי מדליקה. אמר רבי ישוע בן לוי, נשים חייבות בנר חנוכה, שאף הן היו באותו הנס. עד כאן דף חוב בייס.